יש לזה סיפוק אדיר. כן, הנתינה, העזרה לזולת, זה, את מרגיש, זה עולם ומלואו. מה זה ארגון מידות? מידות היא עמותה ששמה לה למטרה להעריך ולדרג עמותות אחרות. כלומר, אם מישהו רוצה להשקיע בעמותה של טובה, ואין לו את הזמן לברר כמה היא פועלת באפקטיביות ואיך היא מתנהלת וכך, הוא יכול לבקש במידות דוח שלא עולה לו ולא עולה לעמותה. למידות יש אנליסטים חברתיים, כן, שיבקשו מטובה במקרה הזה או מעמותה אחרת את הדוחות המתאימים, יגיעו לעמותה, יראינו את האנשים ויפיקו דוח שעוזר לעמותה ועוזר לתורם. והדוח שהם מפיקים הוא דוח שיש בו בסופו של דבר איזה ציון, איזה מספר. כן, כן. איך אני כתורמת אדע בסופו של דבר לקרוא את הדוח הזה ולדעת אם בהשוואה לעמותות אחרות העמותה הזאת היא יותר פעילה, עוזרת ליותר אנשים? קודם כל, יש פירוט מאוד גדול, אבל העמותה צריכה להחליט אם היא רוצה. אנחנו לא מברכים את העמותה. אנחנו רק אומרים, העמותה הזאת עברה את מה שאנחנו קוראים תו מידות לאפקטיביות. כן. יש אינפורמציה נוספת שנמצאת אצל העמותה, יכולה לחלק אותה עם התורם הפוטנציאלי. יש לנו באתר של מידות, midot.org.il, את כמעט 100 עמותות שכבר עשינו, ויש פה איזשהו שכלול של כל המפגש הזה של תורמים והעמותות, כן, שהוא מאוד טעון. לצערי, גם הציבור לא תמיד מבין את המורכבות ושופט את העמותות רק על פי... כי יש כל כך הרבה, ויש המון פרסומים על עמותות שהן עמותות סרק, ושנלקחים כספים לחינם, ושמנכ״ל עמותה מרוויח סכומים שלא יביישו גם את העולם העסקי הפרטי. תראה, שתי הטענות השכיחות כנגד עמותות, אחת באמת היא שכרם של המנכ״לים, והשנייה שהתקורה בהם היא גבוהה. אז לשכר המנכלים הוא עדיין בטח פחות מאחד ל-20 שבסקטור העסקי, ושם לכאורה זה מקובל. חלק מהם עושה עבודה שמצדיקה את השכר. כן. אבל ביום המופלא הזה, שבטח יתרחש בעוד 10 או 20 שנה, שבו החברה תשלם לאנשים על פי התרומה שהיא מקבלת מהם, השכר מנהלי העמותות יכול להיות יותר גדול אולי משכר, כן, המנהלים העסקיים, שלא תמיד מחזירים לחברה משהו. לגבי התקורה אני רוצה לומר לך שמישהו לפעמים מצלצל בטלפון לבקש תרומה ואומר לנו אין שום תקורה, אני אומר לו, אני לא רוצה לתרום לעמותה שאין לה שום תקורה, כי היא לא מסוגלת לנהל את הפעילות שלה, היא לא מסוגלת, כן, לבדוק באיזה מידה התוכנית שלה מתממשת, אין לה מחשבים שמאפשרים. אנחנו עושים עבודה על סקטור במידות של אלימות כנגד נשים, ומצאנו שב-24 המקלטים האלה נשים מוכות, אין מחשב. אם אישה מגיעה והיא זקוקה לחדר והמעון הזה מלא, המחסה הזה מלא, מנהלת המכון, המחסה צריכה לצלצל עכשיו ל-24 המחסות, כן, האחרים. היא לא יכולה לראות על המחשב מפנוי, כי התקורה שם היא אפס. אפס תקורה עולה הרבה. כן. תגיד, הפעילות החברתית הזאת שאתה עושה, והכניסה לעולם הזה, גרמו לך להעריך יותר את החברה הישראלית? גרמו לי להעריך יותר את דווקא את משרדי הממשלה שעוסקים בתחום. לי הייתה איזו רתיעה מהעבודה עם משרדי ממשלה, הייתה לי איזו מחשבה על איך מתקבלות החלטות, ובתחום הרווחה באמת יצאתי בתחושה שנעשית שם עבודה יותר מקצועית והרבה יותר רצינית ממה שהערכתי קודם. יש טענה כלפי הממשלה כולה, שהממשלה מתפרקת מאחריותה החברתית, כן, והיא נכון, מביאה את זה לעמותות. ולמגזר השלישי, לארגונים עסקיים שפיתחו יותר ויותר את התרומה שלהם לקהילה. נכון. עכשיו, קודם כל זה מגמה עולמית, זה לא משהו שקורה רק בישראל. ואם את חוזרת לנתון שאמר לך שיותר ויותר אנשים עשו את הונם במועדיהם, כן, ולא הרשו אותו, אלה אנשים שגם רוצים להשפיע על סדר היום החברתי ולא להשאיר את זה לממשלה. והם לכן גם מוכנים לקחת סיכונים וחדשנות, כן, שממשלה לא תמיד יכולה לעשות. הממשלה מכירה בזה ונותנת להם זיכוי ממס, ולאחרונה אפילו יותר מזה. אבל מדובר במגמה עולמית, ואני גם חושב שתורמים או משקיעים חברתיים שמגובשים היטב במה שהם רוצים לעשות, בהחלט יכולים במובן הזה לעשות עבודה יותר טובה בממשלה. נכון, כי גם יש להם תקציבים הרבה יותר גדולים. אין ספק שיש קשר ישיר בין התקציב לתוצאה. לממשלה יש תקציב הרבה יותר גדול. אבל הממשלה לא יכולה אלא לעבוד בצורה שממשלה עובדת. כן. יזם פרטי יכול. יחד עם זאת, אני חושב
דווקא הציבור לא מודע לכך שהוא מממן חלק גדול מתרומת התורמים הפרטיים. זה יישמע לך אולי מוזר, אבל כשאני או כל אחד אחר תורם לעמותה, הוא מקבל זיכוי במס הכנסה, בדרך כלל עם העמותה מוכרת, ששליש מהיקף התרומה, קצת יותר אפילו. עכשיו, מי בדיוק מממן את זה? הציבור. ולכן הציבור יש זכויות בתרומה שלי, הוא זכאי לדעת למה חשבתי שזו תרומה נכונה, הוא זכאי לשקיפות מלאה, הוא זכאי לקבל את תחושת הביטחון שנהגתי באפקטיביות בעשייה שלי, ושהעמותה שמקבלת את הכסף עושה בו שימוש נכון. הציבור לא, עד היום לא יפנים את זה. הוא צד פסיבי לתרומה מבלי שאף אחד שואל אותו, והוא עדיין לא מבקש את התורמים הגדולים ואת העמותות להבטיח שהם עושים את זה באפקטיביות ובשקיפות דרושה. כן. תגיד, אתה... אולי הם לא יודעים גם. בבקשה. נכון, הציבור לא יודע מי תורם למי. כן. אני, למשל, אם תשאל אותי ואנשים יתרמו לי לעמותה שלנו, שאנחנו כרגע זקוקים לזה, אני אלך לפרסם, הבן אדם הזה תרם לי כסף? לא, הרי זה נשאר אנונימי. אז מי... איך הציבור ידע מי תורם לך ויתחיל לחקור? למה תרמת ומה מתראה לי את השקיפות? אבל יש לנו פה בדיוק ויכוח. אני חושב שהימים של מתן בסתר נגמרו. אתה לא יכול לעמוד במדינה שהיא השוויונות של המרקיעה שלך. אנחנו סיינים באי שוויון חברתי. המדינה הזאת בתוך 63 שנים הגיעה לאי שוויון שהוא הרמה הרביעית בעולם. הכי גבוהה במדינות ה-OECD. עכשיו, בסיטואציה הזאת, כשאני... אם אני חלק מהציבור מממן את המס של, את זיכוי המס של התורם, הוא לא יכול להישאר אנונימי. כן. זה, הימים האלה נגמרו. הוא, כל הכל, הוא לא צריך להישאר אנונימי משום שהוא נותן דוגמה לאחרים שאולי יעשו כמוהו. ב', הוא לא יכול להישאר אנונימי אם אני שותף שלו. ובתור, בתור איש בעל ממון, עתיר ממון, מבקשים ממך יותר תרומות? אני לא יודע כמה מבקשים האחרים. אני מבקשים הרבה, אני נענה במקומות שאני יכול תמיד בתנאי שאני מבקש שיהיה אישור של מידות. אני מוכן לנחש שאחרי התוכנית הזאת יהיו נוספים ש... כן. אבל אני אומר, התנאי של המבחן המוקדם הזה של מידות הוא בשבילי תנאי הכרחי. ואני חושב שהוא צריך להיות נר לרגליו של כל מי שעוסק בהשקעות חברתיות. כן. עוד רעיון לסוג של תרומה חברתית, זה הפרויקט הזה של עיגול לטובה. נכון. מה זה האגורות האחרונות של כל מיני דברים שאנחנו קונים? כן, אני ראיתי את ה-99.99, חשבתי שיש לי תשובה מצוינת מה לעשות עם האגורה החסרה הזאת. עיגול לטובה הוא באמת פרויקט נחמד, אני לא יכול לקרוא לו אחרת. שבו האזרחים נקראים, בדרך כלל באמצעות חברות כרטיסי האשראי שלהם, לעגל את סכום העסקה, כל עסקה כן. שהם עושים, לשקל הקרוב. זה כל מה שהם צריכים לעשות. זה רעיון מדהים. את עושה בממוצע 16 עסקות בחודש, חציין עגולות במסעדה כשאת מעגלת, זה יהיה עגול. כן. אבל חצי הוא שבור, ובממוצע, אם תעגלי כל חודש, זה יהיה משהו כמו 5 שקלים בחודש, 6 שקלים בחודש, זה סכום זעום. כן. וברגע שאת מצטרפת לעיגול לטובה, באמצעות כרטיס האשראי שלך, את מתבקשת לבחור אחת מתוך עשרות עמותות, שכולן עברו את דירוג מידות, שמתאימות לטעמך. כלומר, את יכולה, את יכולה לבחור תחום שלם, ילדים בסיכון, את יכולה לבחור... עמותה ספציפית. עמותה ספציפית. והיא תקבל את אותם 6 שקלים. שלך כל חודש. שממילא לא ישנו נכון. לאף אחד מאיתנו בחשבון נכון. הבנק. נכון. אבל אם יהיו המון אנשים כאלה... יש לנו 13,000 כבר, וזה הולך ותופח, לשמחתי. יש לנו ועדה ציבורית שמאשרת כל עמותה כזאת, שוב, אחרי שמידות בדקה אותה, בראשה כבוד נשיא בית המשפט העליון לשעבר שם גר. וזה פשוט... ואין שום עמלות. ממש גאוני. חברות האשראי לא גובות כלום. להפך, הם השקיעו המון בשינוי התוכנה שתאפשר את זה. אנחנו כמובן לא גובים שום דבר. אורני פטרושקה ויהושע גסי איתי בוועד המנהל. אני שמחה לפרסם את זה. באמת רעיון גדול. מדוע תעשה כמיקז החובשים קסדות? זה הספר קסדות, לפני שהתקנו אותי. זה הספר של יעקב בורק למי שרוצה לקרוא עוד קסדות.